תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום איתי עומרי כהן. עומרי, מוזיקאי, יוצר, גר ביישוב נווה, ליד עזה. יוצר, מוזיקאי, לכתוב שירים, זה לא פשוט, להלחין אותם, אני לא יודע מה יותר קשה, אבל לפעמים יש לך איזושהי השראה מסיפור שקורה לך, קורא למשפחה. פעם הזאת נשמע סיפור על סבתא, יחד איתו יהיה אור סוויסה, שילווה אותנו בגיטרה, ובואו נשמע את הסיפור. בוקר טוב, עומרי. שלום, בוקר טוב. הכל בסדר? גמור. מה, באת עכשיו מהדרום? כן, וואו, נסעתי מלא. וואי, גם גשם, גם פקקים קצת, בכל זאת, אבל כל הכבוד, מאוד מרגישה. שוח, אבל לא היה בסדר גמור. כל הכבוד. אז ספר לי, מי זה עומרי כהן סתם? ממתי התחלת ליצור מוזיקה? ככה, אני יוצר מוזיקה המון שנים. סתם, בתור ילד הרגשת שיש לך את זה? איך זה בא? האמת, בגיל 15, ככה, היה לי איזה ג'וק שנכנס לי בראש לנגן גיטרה. אמרתי לאבא שלי, אתה יודע, ארגן לי איזה גיטרה ישנה כזאת, שהוא בעצמו ניגן עליה וזה. התחלתי לנגן, התחלתי, אתה יודע, להכיר את העולם הזה בצורה קצת יותר... עם הזמן גם גיליתי את העניין הזה של כתיבה. כתיבה והלחנה, אני מאוד אוהב לכתוב, למרות שזה לא פשוט, לא פשוט לי תמיד. מה יותר קשה להלחין ולכתוב? תלוי במוזיקה. שאלה טובה. לי לכתוב. אוקיי. יותר קשה לי לכתוב. בסוף להביא משהו, כאילו יש לך... איזה מסר שאתה רוצה להעביר ב... לא יודע מה, 20-30 מילים. אוקיי. תכתוב את זה הכי טוב שאתה יכול. לפעמים זה קשה לי, אבל... אבל כתיבה זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב לעשות. אוקיי. ויש לך שיר שכתבת על סבתא? נכון, יש לי סבתא יקרה וגיבורה. עוד כמה אם אפשר לשאול? היא 87. אה, מוכרת צעירה. איפה היא גרה? היא גרה בפתח תקווה. אבל הסיפור שלה מתחיל הרבה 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 לפני. שנות ה-60, איראן. סבא וסבתא שלי חיים שם בתור זוג צעיר. לסבא שלי יש איזה סוג של חנות בדים כזאת בעיר שם. איך הם סיפרו על הקהילה היהודית שם? כאילו, מה הייתה אווירה מפחידה, נחמדה? הייתה קהילה יהודית מאוד מאוד מגובשת, כמו שאני מנסה זה, ומאוד עזרו אחד לשני. וואו, כלומר, לא היה שם עושר במיוחד, אז מצבים כאלה נורא נורא דאגו שכל המשפחות ככה יהיה להם לפני חגים, וזה תמיד שמעתי סיפורים שככה היו דואגים לכולם. אז איזה חנות היה לסבא? היה לו חנות בדים, ואתה יודע, התפרנסו בצורה סבירה, כמה שאפשר, היה להם... פרסים, כאילו. כן, כנראה. היה להם שבעה ילדים. בשלב מסוים, הממשלה שם החליטה שרוצים לסלול שם איזה כביש, על איזה רחוב, לא מה שהבנתי, אבל בקיצור, החנות של סבא שלי הפריעה להם. וואו. זה ככה אני, אתה מרגיש קצת מה זה גלות, כאילו. אין שאלות. אין פיצויים. אין פיצויים, אין כלום. לא היה משהו בכיוון הזה בכלל. אמרו להם אחד שיצא מהחנות, פשוט הרסו את הכל וסלו שם איזה כביש. וואו. זה המקור הפרנסה שלהם. זאת, כן, סבתא שלי לא עבדה, זה היה מקור הפרנסה. שבעה ילדים, שבעה וחצי ילדים, סבתא שלי הייתה בהיריון. וואו. וכן, סבא שלי לקח את זה קשה, באופן טבעי, בסופו של דבר אבא למשפחה. אז עם הזמן לקח קצת, אתה יודע, כל התהליך הרגשי והנפשי שלו מאוד מאוד השפיע עליו גם מבחינה רפואית, והוא התחיל ככה לצלול, הלב שלו ככה התחיל לא לעבוד כמו שצריך. בשלב מסוים הוא הלך לסוג של טיפולים או משהו בעיר אחרת. והיה אצל ההורים שלו, סבתא שנשארה לבד בעיר שהם היו גרים בה, והוא נפטר שם. וואו. והם לא ידעו. אין קשר, לא תראה. אין קשר, אין משהו שזה. אפשר אליי, יש לך תמונות בוואטסאפ, אין את זה, אתה אומר. לא עבד הסיפור הזה. יואו. אז הוא נפטר שם ליד ההורים שלו. אחרי כמה ימים אחר כך, אני נודע להם איכשהו, אבא שלי סיפר לי, לא התאבלנו, כאילו, לא היה שבעה, או לא היה איזה משהו שעד היום בעצם. למה? זאת לא היה. כי לא היה, אולי לא הייתה אפשרות, אולי לא כל כך הבנתי את זה, אבל בסופו של דבר זה היה משהו שכאילו... המשיך בחיים. עבר לידם. מה זה עבר לידם? זה ריסק להם את החיים, אבל עבר לידם. סבתא שלי בכוחות באמת כבירים. אני עד היום מנסה להבין איך היא עשתה את הדבר הזה, אבל היא החליטה שלא טוב לה להישאר שם, בטח לא עם שבעה ילדים שהיא אוטוטו גם הולכת ללדת. כמה היא הייתה אז פחות או יותר? היא הייתה... באזור אולי 30. אז היא החליטה שהיא עולה. היא עולה לארץ ישראל,
ולא משנה מה, מה קורה. וואו. זה לא כמו היום, אני לא עליה אל, כאילו יש... כן, לא, אלא היה לואו-קוסט. אבל זה היה כנראה דרך מאוד מאוד לא פשוטה מול הסוכנות. אמרו לה, תקשיבי, את אלמנה עם 7 ילדים, אותו 8, צריך לפרנס אותך, אין לך עבודה. זה היה עניין. אבל היא ממש ממש נלחמה. ממש, זה היה... אבא שלי מספר שזה היה ממש מסכת יסורים. אבא שלך מדורג בתוך השבעה איפה? הוא 5. בין הקטנים כאילו. כן, לקראת האמצע כזה. וזה היה גם תקופה מאוד מאוד קשה מבחינת של עוני, כלומר. היו הולכים לישון רעבים, זה היה משהו, דבר שבשגרה. אז דרך לא דרך, אישורים ולחצים ועניינים, איכשהו בסוף הסכימו לה לעלות. אוקיי. עלו לעיר אחרת, בסופו של דבר גם לארץ ישראל, הגיעו לעיר אשקלון. התיישבו שם באיזה, שוב, שכונה שגם המון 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 עולים שמגיעים לשם. אז זאת המציאות. אלמנה, צעירה. בלי עבודה. ילדה שם כבר, כלומר, לפני שהם עלו. 8 ילדים שהגדולה בת 13, הקטנה בת 11 חודשים. אתה יודע, אני היום חושב, יש לי 4 ילדים, אני כאילו לפעמים ככה ילדים ולחץ וזה. קצת קשה לך. היא הבכיין. כן. מה זה בכלל? מה אתה עושה? כן, אז היא נלחמה בשיניים שלה לשני דברים, גם לפרנסה שיהיה להם, וגם לגדל אותם כמה שיותר, אתה יודע, שילמדו ושיתפתחו, ושברוך השם 8 ילדים כולם יצאו. שלא ירחמו על עצמם, זאת אומרת, שבאמת יהיה... כן, כן, לגמרי, לגמרי. זה לא היה עניין... היא כזאת, אישה כזאת, היא... מדהים. אתה יודע, היא יודעת להילחם, אני לא יודע איך לה, גם כתבתי את זה במילה במשפט בשיר שלי, שהיא כאילו, היא בעצם אומרת, לא, לא פסקתי מלהילחם, אני תמיד נלחמת למרות שאני... וואו. ובעצם השיר שלי זה כאילו, הכל, שוב, הכל בראש שלי, אני לא... כן. דיברתי איתה על זה המון וכולי, אבל זה היה משהו שהרגשתי שהוא כתב לה כביכול סוג של צוואה, ואמר לה, אני הולך, אבל אני סומך עלייך שתקחי אותם ותעשי את מה שצריך. אז אתה בעצם שומע את הסיפור הזה מסבתא, שומע את זה מאבא? זהו, הסיפור הזה מלווה אותנו. טוב על זה? הסיפור הזה מלווה אותנו. סיפור משפחתי כזה. כן, כן, לגמרי. זה הסיפור שכאילו, סבא, שהוא נפטר פעם. ככל שאתה יותר גדל, אתה יותר מבין את מה הם עברו שם, וגם אתה... שאני הפכתי להיות אבא, אני מבין גם את הקושי, מה היא חוותה, איך זה להיות גם בארץ, אנחנו פה בארץ ישראל, הכל ברור לנו ונחמד, אבל בשבילה זה היה... היום זה לא השלום של פעם גם. לחלוטין, לא. לעלות ארץ זרה, בלי שפה, בלי כמעט. בדיוק, זה היה ארץ זרה מבחינתה. היה פה קצת משפחה, אבל זה לא היה משהו ש... מדהים. אתה יודע, הבנים מתגייסים לצבא בשלב מסוים, מלחמות, אין קשר. קיצור, זה היה... היה תקופות לא פשוטות, אבל ברוך השם, באמת היום, אנחנו מדברים פה על השראה, היא ממש השראה בשבילי, וגם בשביל כל המשפחה שלנו. עצם החיים שלה, זאת אומרת, יש דמויות שלא צריכים לדבר אפילו, אה? רק להסתכל. מדהים. רק להסתכל. וזהו. כתבת שיר על זה? כן, כן. כמה זמן? השיר נכתב משהו כמו לפני 3 שנים. איך קוראים לו? נקרא שיר לאסתר, אסתר זאת סבתא שלי. וואי, וואו. מה שאתה שר, אתה חושב שאתה שר לה את זה? כן, לגמרי, לגמרי. זה משהו ש... שוב, היא... לא יודע כמה, כשהיא שמעה את השיר, כמה היא מבינה את המילים עד הסוף, ושוב, אנחנו... זה לא השפה, זו שפת האם שלה. אתה יכול לשמוע את השיר? ודאי. במקרה, ונותן אותה עוד. במקרה, ונותן אותה עוד. הכינות בראש ואור, יהיה להביא אותנו פה עם... אור סוויסה, הגיטריסט המוכשר. מדהים. אתם עובדים ביחד בדרך כלל, בהופעות, בדיוק? כן. כיף לך. יפה. אז זה נקרא שיר לאסתר. סבתא, זה מוקדש בשבילך. היא ידעה זה מתקרב, חששות ולב כואב מילאו את חלל הבית. ציפור שעפה בנדודיה, מנסה להיאחז, למצוא מנוע לכף רגלה יפה. מילותיך עוד נוגעות בי וקולך מהדהד בי כבר שנים. לאט תשמרי אותם קרוב, ובלילה כשילכו לישון הקשיבי
בנשימות מדינות ואת שתדלי להיות שקטה נחלי דמעות יעידו ועיניי האדומות וליבי שכל כך ביקש להישבר נפשי כמו ספינה טובעת אבל תדע שלעולם אף לא לרגע לא פסקתי מלהילחם לעד תשמרי אותם קרוב ובלילה כשילכו לישון הקשיבי לנשימות מדינות ואת השתדלי להיות שקטה עכשיו אחרי כל השנים לא רק היית לצידי הוא יודע שקיימתי את בקשתך לעד תשמרי אותם קרוב ובלילה כשילכו לישון הקשיב לנשימות מדינות ואת השתדלי להיות שמחה וואו וואו מדהים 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 וואו, אתה יודע, אני שמע את השיר הזה, וכך אני רואה כביכול את הדמות של סבתא מאחורה, אתה יודע, נלחמת ככה, איראן, הילדים, סוחבת אותם, כאילו בעל פה לארץ, אשקלון, שורדת, כאילו נלחמת את כל הבירוקרטיות, כל ה... מדהים. אני חושב ש... כשאתה יודע את הסיפור מאחורי השיר, המילים קבלות משמעות אחרת, וגם המנגינה, זה... לגמרי. תמיד שאתה שיר, תספר את הסיפור, כאילו, תמיד זה, כן, זה כן, נותן כן. לזה עומק אחרת, רגשתם אותי ממש, כל הכבוד, מקסים. תודה רבה, למרות שגיליתי שהרבה פעמים אנשים שומעים את השיר הזה, ודווקא מתחברים לסיפור שלהם. מעניין, וואו. זה נכון, אתה יודע, אני ששמעתי את זה, אז כאילו חשבתי הסבתא, ואז אמרתי, אוקיי, בוא נראה אותך פאנגר. מה אתה אומר? כאילו, כל אחד מאיתנו נותן את הצבא הזאת, זאת אומרת שיש מישהו שכביכול הוריש לי משהו, כמו איזה מרוץ לפיד כזה, כך עכשיו אתה רץ, זה התפקיד שלך עכשיו. אין לך זמן להתבכיין, אין לך זמן להתמסכן, אין לך זמן לחתוך למיטה, כאילו חלאס, אני לא משחק. אין, זה אתה חייב, זהו, זה אתה. ואם אתה לא עושה את זה, אתה הורס לכולנו, מה שנקרא. אתה מבין? כמו מרוץ שליחים כזה. כן. מצד אחד, מצד שני, ללחום, לשמור עליהם כבוד, על הילדים, אתה יודע, הדמות של אימא, פה זה סבתא, זה אימא, כן. אתה יודע, לשמור על הילדים כמו גוזלים, כמו אימא לוויה כזאת, זה גם נותן מאוד כוחות, זאת אומרת שכאילו, שים את עצמך רגע בצד, ויש אנשים שצריכים אותך, אנשים שתלויים בך. וזה נותן כוחות לכל אחד מאיתנו לחשוב על זה טיפה יותר בצורה רחבה, שלכל אחד יש אנשים שצריכים אותו. זה יכול להיות האישה, הילדים, ההורים שלנו, חברים, עם ישראל, סתם, אני חושב שיצירה של שירים, זה לא רק בשבילך, אתה שיר במקלחת, מה שנקרא. אתה רוצה להוציא את זה החוצה, וכולנו צריכים כאלה שירים כדי להתעורר. מקסים. תודה רבה. מה המסר, ככה, משפט אחד אחרון שהיית רוצה לתת לעולם, משפט אחד? מבחינת השיר? כן. אני חושב שהורים זה משהו שהוא הרבה יותר רחב ממה שהם חושבים. אוקיי. ככה אני חושב. מדהים. אבא ואימא זה לא רק הדברים הטכניים. לא להביא אותם לעולם. זה לא, גם לא להביא אותם לעולם, וגם לא להביא את הצדדים הטכניים, לתת להם את מה שהם צריכים. זה כמו קרקע. זה קרקע שעליה שותלים, וממנה צומח. מדהים. תודה רבה. עמרי כהן, תודה רבה לאור סוויסה, תודה רבה לכם, שנזכה בעזרת השם להיות היציבים האלה, הקרקע הפורייה לילדים, לגדול לצמוח, ואנחנו נהיה שם בשבילם. שנזכה ככה לחיות, אמן כרצות. תודה רבה, כל טוב, להתראות.